אנחנו עומדים לפני ראש השנה, וראש השנה אנחנו מקדישים הרבה הרבה זמן, הרבה הרבה מאמץ בתפילה. לכן מן הראוי להבין את התפילה, את המטרות של התפילה. אני כבר לא מדבר המילים של התפילה, אבל לפחות את המטרות של התפילה אנחנו צריכים להבין. הרמח"ל כתב מאמר שנקרא מאמר החוכמה, ושם הוא מתייחס לדבר באריכות רבה. בקדושת השם מוסיפים, ובכן נתקדש שמך. ישר בברכת אתה קדוש ישנה תוספת. בכל החגים אנחנו לא נוגעים בשלושת הברכות הראשונות ולא באחרונות. התוספות של החגים הם לאחר מכן. כאן אנחנו שוברים, שוברים את הברכה של קדושה ומחברים לה נוסח ארוך ארוך שעוסק בהרבה תחומים. אומר הרמח"ל העניין דע כי הנה בכלל העולם איש טוב ורע וענפיהם במין האנושי ישראל ואומות העולם והנה תיקון העולם הוא שיהיה הטוב שולט והרע נכפה, ובמין האנושי ישראל שולטים ואומות העולם משתעבדים תחתיו. בכל דבר בעולם יש סדר מסוים, כשכל דבר נמצא בסדר המתאים לו, טוב לכולם. כשאני לוקח שתיל, עץ, רוצה לשתול, אני צריך לשתול את השתילים באדמה, והקצה השני באוויר. הצמרת. אם אני אשתול אותו הפוך, את הצמרת באדמה ואת השורשים באוויר, זה ימות. אשתיל ימות. וכך כל דבר שהוא בעולם. יש לו סדר. בין אם הוא נברא בסדר הזה, בין אם בני אדם יצרו אותו. לכל מכונה יש מנגנון. לכל מנגנון יש סדר. מאז חטא הדם הראשון, הביר את זה הרמח"ל באריכות בתחילת מסילת ישרים. הטוב מעורבב ברע. וזה סוד הצרות של כל העולם ושל כל הבני אדם. אבל, אם הרע יהיה כפוף לטוב, יהיה טוב לכולם. עם ישראל מתבאר בגמרא במסכת שבת דף פי חטא, שהם עמדו בהר סיני, הם עברו, אם נקרא לזה בשפה המודרנית, סטיריליזציה. הוציאו מהם את הטומאה הזאת של אדם הראשון, שהכניס אותה אל תוך אדם וחווה הנחש. עץ הדעת טוב ורע. דרך אכילת עץ הדעת נכנס הרע אל תוך האדם. זה נקרא זוהמה. ישראל שעמדו בהר סיני פסקה זו אמתם. התהליך של נתינת התורה הוא כלל גיור. בגמרא במסכת יבמות לומדים כל הלכות גיור ממעמד הר סיני. כל עם ישראל התגיירו, וגיור מה פירושו? זה אחד הדברים הנוראים שקורה היום. אנשים שלא יודעים מה זה גיור, וגם לא מכירים בגיור. זאת אומרת שני דברים, א', אין להם ידע, ב', אין להם אמונה. הם מגיירים. הם חושבים שזה פרוצס מדיני, פוליטי, חברתי, ממש לא. גיור פורשו, שאלוקים מוציא את הנשמה הקודמת, ומכניס מכניס נשמה אחרת, כמו השתעלת לב, מוצאים את הלב הקודם, שמים לב אחר. נשמה מסוג אחר לגמרי. יש נשמת ישראל ויש נשמת הגויים, אבל אם היום מישהו יגיד את זה, יאשימו אותו בגזענות. כי את כל החוקים יוצרים אנשים טיפשים, שהם לא מבינים במה הם עושים. לפחות מיומנות בתחום, אין להם. לא יעלה על הדעת שאדם שלא יודע מה זה מכונית יקבע חוקי תנועה וכיוצא בדבר. זה הוצאת הנשמה, ומי שרוצה אני אראה לו את זה. אני נדהמתי בעצמי, היה לי בית ספר לגיור יותר מעשר שנים. אני אראה לבן אדם תמונה במצלמה של אותו בן אדם לפני הגיור, אותו בן אדם אחרי הגיור, ונראה אם הוא יגיד שזו אותה תמונה. בנים אחרות לגמרי. צילום אובייקטיבי, לא ציור של בן אדם שהוא מצייר ציור סובייקטיבי, משהו אחר. ישראל בהר סיני, שאמרו נעשה ונשמע, עברו מילה והקרבת קורבן, שלושת השלבים של גיור, והם קיבלו נשמות אחרות, לגמרי. לעומת הנשמות, של יתר שבעים העמים שלא רצו. אלוקים הציע להם גם את האופציה הזאת. הופיע מהר פרן ואתה מרבבות קודש. הקדוש ברוך הוא הציע לכל עמי תבל, בואו נחדש ימינו כקדם, נפתח דף חדש, נשכח מה היה בחטא הדם הראשון, ונתחיל עולם חדש. הם לא רצו. אמרו לו את מה שהרבה אנשים אמרו לכם, טוב לנו ככה, תעזוב אותנו. כן, חופש הבחירה. ישראל שאמרו נעשה ונשמע, קיבלו מציאות אחרת. אם כן, יש במטוס טייס, הוא מטיס, וכולם ממרים בשלום ונוחתים בשלום. מה יהיה עם כמה חבר'ה במטוס יגידו, סליחה אדוני, אנחנו הרוב. ונעשה רוטציה, אתה תעשה חצי שעה, אנחנו נטיס חצי שעה, כל אחד מגיע לו גם כמה דקות לידייג של המטוס. תוך זמן קצר, כולם ייכנסו לתוך האוקיינוס, אף אחד לא יגיע לאף מטרה. רגע, זה לא אפליה? <laughs> מה פתאום אתה רק תשב מקדימה, ואני מאחורה? בקבינה רק אתה? גם אני רוצה בקבינה. אדוני, אני למדתי בשביל זה הרבה שנים. ואני יודע איך להטיס ולאן להטיס. אתה לא יודע, לא איך ולא מה. אם כן, עם ישראל נשאלו לפני כן. האם אתם מוכנים להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש? מה זה כהנים? אם יש כהן, כהן זה בעל תפקיד. כמו שאומרים, מכהן כראש ממשלה, מכהן כשר. סימן שיש גם פיקודים. אם יש מפקד, יש גם פיקודים. על מי הם היו כהנים? על כל העולם. עם ישראל נועד ללמד כל העולם דעת ותבונה, וזה מה שיש שבוע המשיח, כמו שנראה על רבי ישעיהו. ונערו עמים רבים, והמחו לכו ונלכה על הר בית השם, ויורינו מדרכיו, ונלכה באורחותיו, כי מציון תצא תורה, דבר ראש הם יכירו בכך שהם צריכים ללמוד מהיהודים. אז יהיה טוב לכולם. הנה תיקון העולם הוא שיהיה הטוב שולט והרע נכפה. ובמין האנושי ישראל שולטים, אומות העולם משתעבדים תחתיהם אין מדובר כאן על שלטון נצלני. זה לא החזון האוטופי של ישראל, כמו של עמים אחרים שהיה ודאי נובע שהם מעל הכל כדי לנצל. כשרוסיה שלטה על כל אסיה, היא הוציאה להם תמיץ. כל העמים היו למעשה עבדים, למרות שעברנו תקופת העבדות. כל המשאבים הכלכליים של אימא רוסיה. שלא לדבר על מה שעשה לפני זה היטלר וכדומה. כל אחד שחושב שהוא גזע עילי, זה לנצל. אנחנו בדיוק הפוך. במשל של המורה ששולט בכיתה. אם המורה שולט בכיתה, טוב לו וטוב לתלמידים. אם בתלמידים החליטו לקחת את העגל ליד, והם יקבעו כאן, מה עושים, היא עושים, מתי משחקים כדורגל, מתי הפסקה, ומה כן לומדים ולא לומדים, חבל על הזמן, חבל לבית ספר, אבל למורה. מלומדים הם לא יצאו מכאן. וכך בכל הערך ישירי, רבותיי. כל הערך כי כשאני אומר שפלוני הוא, הוא קצין, ואלמוני הוא טירון. זה לא מאפשר לו להתעמר בו ולהתעלל בו. אבל זה מאפשר לו לפקד עליו. הוא צריך ללמד אותו איך להילחם, איך מחזיקים את הרובה, ואיך קופצים, ואיך זוחלים, ועוד אלף ואחד דברים. אז טוב לו, לא, זה טוב לו. לא. גם למפקד טוב, גם לחיילים. תבוא מלחמה, הם ידעו מה לעשות. אבל אם לא, מה פתאום תגיד לנו? תגיד לו מה לעשות? אוי ואבוי לכולם. נותן את זה המשל. והנה בהיות הדבר כן, הנה טוב לכל. כי הנה הקדושה מהירה בישראל ומתחזקת בם. ובהיות אומות העולם משתעבדים תחתם, נתקנים על ידם, ונמשך להם משך מן הקדושה היא. אך אם אומות העולם מתפרצים מתחת ידי ישראל ושולטים, וישראל נכנעים, הנה ישראל מפסידים, ואומות העולם עצמם מפסידים. ישראל מפסידים שהם בשפלות. והקדושה אינה מתחזקת בעולם. לפי שהמקום המיוחד לה שהוא בישראל איננו בתיקונו וחוזקו. וכל כשמפסידים האומות עצמם, שאין נמשך להם מהקדושה שום הערה כלל, אלא אדרבה, מטעמים והולכים ומתרחקים מן הטוב. זאת אומרת, אם הגויים יחשבו, אנחנו מתקרבים לבד לאלוקים. זה לא משנה תחת איזה תיאוריה, הינדית, סינית, בודהיסטית, נוצרית, מוסלמית, זה לא משנה כלום. זה טעות במספר. זה טעות במספר. כי אתה מחייג אותו בלי הקידומת. לחייג את המספר בלי קידומת, תגיע לשום מקום. זה לא ניתן להם. ישראל חייבים להיות המדיום, המתווך, זה מה שמסביר רמח"ל. כתוב במדרש, אם הגויים היהודים, איזה תועלת הביא להם בית המקדש? הם היו שמים גדודי צבא לשמור על המקדש. אבל הם לא ידעו ולא האמינו. אז מה קרה? החריבו. אז מה קרה? הם נחרבו גם. כי כל השפע זרק דרך השיבר הזה, דרך הברז הזה שקראו לו מקדש. ככה גם כאן. כל השפע הרוחני יכול לבוא להם רק דרך ישראל. ככה זאת כאן בבריאה, מה נעשה? הם לא רוצים, אז עם ישראל נמצא בשפל, הורגים אותו, פוצעים אותו, משפילים אותו, התורה לא יכולה להתפתח בצורה אופטימלית, אבל גם הם סובלים, אבל הרבה יותר. הרבה יותר. זה נקרא אנרכיה. אנרכיה רוחנית. ואומנם סיבת שני המצבים האלה שזכרנו הנה היא הגלות. אם מתגלה מלכותו יתברך, גלות זה הפך של גילוי. אם מתגלה מלכותו יתברך בעולמו או התעלמה, גלות זה אליהם כבודו, השפלת כבודו כביכול. כי אם היא מתגלית מלכותו, הנה הטוב שולט ומגיע הדבר לישראל שהם ישלטו וההפך בהפך. גילוי עקבות שמיים זה מה שיהיה לעתיד לבוא. פירושו שכל אדם מבין שהוא רוצה להתקרב להשם. אתמול פתאום בא כאן מערב איזה בן אדם. ראיתם אותו אולי. אמרתי לי, תיתן לי ברכה. אמרתי לו, השם יעזור לך שתתקרב אליו. אמר לי, לא, אבל אני גוי. אמרתי לו, אז מה זה קשור? גם גוי צריך להתקרב להשם. ואחרי זה נקרא צלם אלוקים. זה לא מונופול של יהודים להתקרב להשם. כל אחד צריך. ועל זה אנחנו מתפללים, תכף תראו. וידע כל פעול כי אתה פעלתו. ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. ויאמר כל אשר נשמע באפו, השם אלוקי ישראל מלך ומלכותו בכל משל. מי זה קול? מהאסכימוס בצפון עד האינדיאני בדרום, עד הכושי בסוף דרום אפריקה. כולם. אנחנו התפלנו לכולם, כי זה רצונו יתברך, כי זה תיקון הבריאה. זה תיקון הבריאה. אבל איך זה יכול להתממש? איך זה יכול להתממש? יש מדיום. זה החוט שמחבר בין אלוקותו יתברך לכל נברא שהוא, זה עם ישראל. ובעם ישראל יש גם שרשרת, שלא תהיה טעות, מגדולי הדור עד הפשוט ביותר שבישראל. כל אחד מקבל מהשני את אור הקדושה. ואולם ביום ראש השנה אדון ברוך הוא עומד כביכול מבחינת מלך על עולמו. ועל כן, הנה השעה הראויה להתפלל לפניו שיגלה מלכותו לגמרי בעולם. ויתוקן העולם על ידי זה. שימו לב טוב, לא עיקר התפילה, כל התפילה בראש השנה אינה עוסקת בצרכים פרטיים. כל יום רפאנו, ברך עלינו, חונינו דאבינה והשכל. כאן לא. כל התפילה מתחלה עד הסוף על גילוי כבוד השכינה, על גילוי כבוד שמיים. כי זה יום של מלכות. והתפילה והבקשה של כל אחד מישראל זה על גילוי כבודו של המלך שנמצא באסתר, שנמצא בגלות, בשפל המדריע כביכול. תומר דבורה הביא ציטוט שהמלאכים כביכול קוראים לקדשיוך הוא מלך עלוב, שכולם מעליבים אותו. בין אותם שיש להם איזושהי דת, ובין אותם שאין להם כלל דת כופרים לגמרי. מלך אלוף. והמשאלה של כל אדם, שהוא חסיד של המלך, שהוא אוהב של המלך, שהוא מקבל מלכות המלך, גלה כבוד מלכותך. ועל זה אנחנו מתפללים בכל התפילות, ובכל תפילה בעלינו לשבח, לתקן עולם במלכות שדי, ושבעתיים בראש השנה. ועל עיקר זה נבנה כל הנוסח הנוסף הזה. והנה בתחילה נאמר יתקדש שמך. והיינו שיוודע מלכותו בעולם ויתגלה בהתחזקה על ישראל, וזהו על ישראל עמך. כי אין דרך אחרת פשוט. אין דרך, היא לא נבראה, היא לא קיימת. אז שיתקדש שמך על עם ישראל בעוצמה גדולה יותר. אז הפנס יהיה רחוק יותר, הרפלקטור יהיה לרחוק לרחוק לכל האנשים הנמצאים בחשיכה. וזהו על ישראל עמך, זה יכול לעבור רק דרך, דרך הכלל ישראל. ואומנם, מזה יימשכו תיקוני העולם, והראשון שתיכנס יראתו יתברך בלב כל ברואיו, <coughs> וישתעבדו לו, והדבר כפול בתחתונים ובעליונים. דהיינו האומות למטה ושריהם למעלה, שיכירו כולם האמת וישתעבדו לקדושת מלכותו יתברך. וזהו, יראוך כל המעשים אותם שלמטה בעולם השפל. ישתחוו לפניך כל הברואים אותם שלמעלה. יש מושג שנקרא שר של עם, והדברים התבהרו ברמב"ן בפרשת החרימות. שהקדוש ברוך הוא ברא לכל עם שר, אלה שבעים שרים, למעלה. כמו שלכל מלך, לכל ראש ממשלה יש שרים. זה מטפל באלף, זה בבית, זה בגימל, האצלת סמכות מסוימת. חוץ מעם ישראל שאין להם שר, הם, השם הוא השר שלהם כביכול. למה? כי הם בבחינת בנים. זה עם ישראל הם המשים השר למעלה הוא תוצאה של הכוח למטה, שלא תהיה טעות. לא שהשר למעלה הוא זה שנותן את הטון למטה, אלא בדיוק ההפך. יש מושג, אם אתם יודעים, בשירה, בפילוסופיה, קוראים רוח האומה. רוח האומה. ועסקו בזה הרבה גם בחקר ההיסטוריה, בייחוד לפני 170 שנה בערך, זרם מסוים שהיה אז. מה זה רוח האומה? זה דבר או טוב או רע, זה מקרין לשר למעלה. אם כן יראו לך כל המעשים. אם האור בעם ישראל יתגבר, אם הקדושה בעם ישראל תתגדל, זה ישפיע על כל הגויים מסביב. ואז זה יקרין כלפי מעלה, כלפי המלאך של מעלה. וזה הפירוש, השתחוו לפניך כל הברוים. להפך, רחמנא לטלן, שעם ישראל יורד, גם כל העמים יורדים. הוא אשר אמר כוזרי, רבי יהודה הלוי. ישראל בעמים כלב באיברים. אם פתאום ידיים או רגליים של אדם קרות, הרופא לא בודק את האצבעות. הוא אומר, שמע, יש בעיות עם הלב, המשאבה לא עובדת. בואו נזיוק את הלב. למה קר ברגליים, בידיים? לא מגיע כמות מוספקת של דם, של חמצן? ככה גם כאן, תדעו לכם. אנחנו לא מאשימים את הגויים בירידה הרוחנית שלנו. אנחנו מאשימים את בתצמנו בירידה הרוחנית של הגויים. הלב. ולכן זה לא המקום להרחיב עכשיו, אלה עובדות מוצקות של עוררים. וסיפרתי לכם פעם, שגם אבות האנטישמיות המודרנית בגרמניה ב-1860, 850, שכתבו את זה בגלוי. כתבו שהיהודים הרסו את המוסר, את הערכים, את האמונה של כל הגויים, ולכן הם שונאים אותם. וזה כתב גם היטלר במיינקאמפ שהסיבה שהוא שונא יהודים, הוא רוצה להעיף אותם, כי הם הרסו את המוסר של הגויים, את האמונה, את הערכים ואת הכל. זאת אומרת, אלה לא רק עובדות פילוסופיות, אמונתיות, הכל ניתן להוכחה. אבל אם ישראל מתחזקים באמונה, זה כמו שאם הלב יתחזק, כבר יהיה חם גם באצבעות. לזרום כמות חזקה יותר של דם, יהיה יותר חמצן, הכל. יסוסו מדבר וצייה. כלומר, לכל התרוממות של עם ישראל יש תוצאות נלוות. בכל מקום שהוא. ולירידה יש גם תוצאות שליליות. זה שאנחנו מבקשים בראש השנה. גלה כבוד מלכותך עלינו, ומכאן זה יזרום לכל העמים עד שכל פעול ידע שאתה פעל טוב. ממשיך רמח"ל. וצריך שתדע שהנה האדון ברוך הוא הוא אחד ואין הערתו מתחזקת אלא במה שמתאחד שוב נחזור לשפת המשל יש תחנת כוח בואו נאמר בחדרה שם נוצרות אנרגיות אדירות אבל זה יכול לעבור רק אם החוט מתחבר לטורבינה וזה יכול לעבור למה שהתחבר לחוט. הנורות כאן מחוברות לחוט, והחוט לחוט, וחוט לחוט עד שם. אבל אם כאן יש נורה שהמפסק לא מחובר, שהיא לא מחוברת לחוט, זה שאותה נורה מסתכלת ואומרה וואי, כל הנורות נור... דולקות, אני גם רוצה לדלוק. רבים נקראים גוי אחד והם רואים שתתחזק בהם הערתו יתברך. כלומר עם ישראל הוא יוחדה אורגנית זה נקרא כנסת ישראל נכון נפרדים? יש 60 ריבון שמות ישראל אבל ביסוד הם אחד זה מושג שנקרא כנסת ישראל שורש אחד כבל אחד הם ראויים שתתחזק בהם הערתו יתברך כלומר הפוטנציאל קיים אומנם האומות הם רבים ונפרדים לגמרי, ואינם נתקנים בייחוד, ונמצאים רחוקים מהתיקון לגמרי, ואין להם תיקון אלא שהשתלמדו לישראל, ואז מה שמצד עצמם הם בריבוי, כמו שכתבתי, הנה מצד ישראל ישובו להתקשר. שוב, יש כאן הרבה נורות, ויש אולמות ומקומות שיש אלפי נורות, ורבבות גופי תאורה והם מאירים כי הם מחוברים בחוץ לכבל אחד אותו כבל שמוליך את טרנספורמטור ועוד כבל ועוד כבל מתח גבוה מתח הילי תכלס לטורבינה. אני אבוד פי שכאן הן יחידות שונות הן כולן מתאחדות לחוט אחד שאותו חוט מקשר אותם למקור האנרגיה כן ישראל הם עם, עם אחד ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ ואז כל האומות יכולות להתחבר לישראל ולעלות ברוחניות יש כאן איפה חיבור פוזיטיבי לא נגטיבי כלומר יש כאן התבטלות של האומות לישראל לא התבטלות נצלנית או התנשאותית אלא התחברות כמו שאדם מתחבר למכשיר חמצן או לעוד אלף דברים אחרים. התחברות שתורמת, שמחברת לבורא עולם. וזהו ויעשו כולם אגודה אחת. אנחנו אומרים בתפילה שכל עמי תבל יעשו לאובה אחת, לאגודה אחת. דהיינו כמו הענפים והבדים הרבים שחוזרים לאחד ומתקשרם באגודה. כל העלים של העץ וכל הענפונים חיים כי הם מחוברים לענף, וענף לענף וכולם לגזע. והכוח בא להם מהגזע. אבל אם יתנתק אחד מהענפים, גדול או קטן מהגזע, הוא ימות. דהיינו כמו ענפים והבדים הרבים שחוזרים לאחד בהתקשרם באגודה. זה הפירוש שעשו כולם, אגודה אחת. ומה שאתה מתגבר בהם לב האבן, ונמשכים כולם אחר הטומאה, ונוטים בקדושתו יתברך. הנה אז, יתוקנו בלב מתוקן. ולא יכוונו גם הם אלא לעשות רצונו יתברך וזהו לעשות רצונך בלבב שלם יעשו כולם אגודה אחת עם מטרה אחת והיא לעשות רצון השם זהו עולם התיקון זהו העולם שהכל פועל בהרמוניה כמו נחזור למשל מתי הרכב מתפקד בצורה טובה ויעילה שכל חלקי הרכב עושים מה שהנהג אומר להם. כאן הוא לוחץ כאן, כאן הוא לוחץ שם, הכל טוב. ברגע שחלק אחד מחלקי הרכב מתמרד עליו, יכולה לקרות תאונה, קלה או קשה. כי יש אחד מחלקי הרכב שלא מתבטל אליו. אתה לוחץ כאן, זה לא עובד. אם בן אדם לוחץ על הבלם, או להפך, על הדלק, זה לא עובד, אוי ואוי ומה יהיה. ככה גם כאן. לעשות רצונו של בורא עולם בלבב שלם. לבב שלם פירושו חשק, עם אהבה, לא עם כפתיות, לא עם כפייתיות. והנה היודעים סתרי הנהגה באמת, היודעים סתרי הנהגה באמת, פירושו חוכמת הקבלה העמוקה. שמי לנו גדול מרמח"ל, שם גדולי המקובלים בכל הדורות. שאף על פי שלפי הנראה, העולם נעזב למקרה, או לפקחה בני אדם לגמרי. כל מה שקורה בעולם, מהדבר הכי קטנטן, עד המאורות הכי גדולים, מלחמות עולם, מי יודע מה. זה לא מקרה. או בחירה של אנשים. זה האיש הטוב עשה ככה, האיש הצרה ככה, הנשיא הזה עשה ככה, האומות המאוחדות עשו ככה, מה שנקרא תורת הפרשנות על כל גווניה. ככה זה נראה. הנה השליטה לפניו לעשות מה שיחפוץ. אל תחשוב חש ושלום שמישהו הצליח להוציא לו את העגל, לא לא. אנחנו אומרים בתפילה, הממליך מלכים ולא המלוכה. הכל זה הסתרים והשוואות. אבל אין עוד מלבדו, אומר משה רבינו בספר דברים. אתה הורית על הדעת כי השם הוא אלוקים ועוד מלבדו. זה נראה רק כאילו. ובזאת השליטה יתקן עולמו על כל פנים. כלומר, יש מצב של בחירה חופשית. אז על מה אנחנו מתפללים? רגע, סליחה. דמוקרטיה. כל אחד מה הוא רוצה עושה. אז, אז על מה אנחנו מתפללים? אומר רמח"ל, הוא העריך על זה הרבה בספר דעת תבונות. יש עוד הנהגה אחת, והיא הנהגה עילית. שברגע שהקדוש ברוך הוא רוצה הכל מתבטל הבחירה מתבטלת הכל מתבטל איך אומרים בעברית המשחק נגמר המשחק נגמר זהו ככה גם כאן התפילה שלנו שהקדוש ברוך הוא יפעיל את רצונו בצורה טוטאלית אבסולוטית זה נקרא לתקן עולם ובזאת השליטה יתקן עולמו על כל פנים וזהו, איך אומרים בתפילה? שידענו השם אלוקינו, שהשלטון לפניך, עוז בידך וגבורה במיניך, ושימך נורא על כל מה שבראת אנחנו רואים את האמת. כל הפרשנות וכל ההסברים, וזה רצה ככה, וזה הסכים ככה, וזה לא הסכים ככה, וזה נלחם בו וזה הרג אותו, וזה לא הרג, הכל זה... תיאטרון אחד גדול, תיאטרון אחד גדול, שהכדיח הוא משאיר את זה ככה, אבל אנחנו יודעים את האמת, שהשלטון המוחלט הוא שלך, ואנחנו מבקשים ממך, תדליק את האור, תדליק את האור, תסגור את המשחק, זה משחק מלוכלך, שכולם נגד כולם, שכולם טובחים בכולם, וכולם רוצחים את כולם, וכולם גונבים מכולם, כולם, תעזוב. המשחק לא השיג את יהודו. לא השיג. אנשים לא עלו, לא נתעלו, לא מטפון ולא אמת. אנחנו הגענו כבר למצב, מה שהיה ידוע תמיד, אבל... זה עולם שלא היה עונזר לעין. היום כשכולם רואים את הכל, רואים שהכל בלוף אחד גדול. כשישראלי... פוגע באיזה פלנסטיני באוזן, מועצת הביטחון ושולחים איזה שופט יהודי רשע לעשות ועדת חקירה למה פצעו באוזן של הפלסטיני הזה וזהו אבל הנה כשהם באים שמה בסוריה טובחים אנשים לעיני כל רואים, מפצצים אזרחים לא מאות ולא אלפים, כבר רגעו שלוש מאות אלף מישהו מזיז את היד? מישהו עשה משהו? איפה אתם? איפה אתם כל רודפי הצדק? כל רודפי היושר? לא, שמור לי ואשמור לך. רואים את הכל. אז זה אנחנו מפעילים לקדוש ברוך הוא. ריבון העולמים, תפעיל את היד שלך, שיגמר כל המשחק הזה. שעל שלטון לפניך, עוז בידך וגבורה במיניך, יש לך את הכוח לעצור את הכל. העולם היה צריך לבוא בדרך הרצון, בדרך האמת. זה שלטון של יושר, של צדק, של מוסר. למשל למה הדבר דומה? באה המשטרה. אין כאן התנגשויות, בלאגן, הפגנות, אבנים. המשטרה מכריזה על רמקול. אנחנו מבקשים מכולם להתפזר. פעם, פעם שלוש אם לא. איך קוראים לזה בשפת החוק? מפעילים כוח סביר. וזה ממקור תמקלו אותם, כדורים גם. צריכו לראות בדמוקרטיה אמריקאית מה עשו שהיה בהפגנות שיקושים. ירו כדי להרוג. הייתה הוראה, אין ברירה. אי אפשר לתת לרחוב להשתולל. וכן, גם כאן. התפילה שלנו בריא עולם כל כך הרבה שנים כבר, אתה רוצה שכולם יחזרו באמת, ויקבלו בעם ישראל, ועם ישראל יקבל מגדולה התורה, אבל זה לא עובד. אז אנחנו מבקשים לך, תפעיל את הגבורה, זה הכוח החזק ביותר, כדי להביא את העולם אל תיקונו. איך זה יקרה? ובכן, תן פחדך על כל מעשיך. כשבמשל המשטרה מתחילה בכוח שיש לה בכל מדינה, באמריקה בכלל, זה כללים אחרים, זה לא כמו ישראל. בקטע הזה אומר רמח"ל יש 42 תיבות. מלבד ובכן, סודו בסוד בירור העולם. להמשיכו אל הייחוד בסוד, כי אז זה יהפוך אל עמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם לעובדו שכם אחד. המספר 42 הוא לא מספר פשוט. הוא שם ארוך של בורא עולם. זה סוד שרק כהן גדול היה מזכיר אותו ביום כיפור ושאף אחד לא ישמע את זה כי הכהנים לא, רגילים לא אמרו את זה, רק הוא. זה מה שהוא מסביר כאן, סודו בסוד בירור העולם וזה מרומז באותו פזמון או פיוט, איך תקראו לזה, אנא בכוח תראו בצד יש אותיות כאלה ראשי תיבות, זה 42 בקטע הזה, חנתם פרדיחה, מספר המילים זה לא סתם. את המילים של התפילה התפ... קבעו אנשי כנסת הגדולה לפני 2,800 שנה. ובהם כמה נביאים. והכל ספקו. סף... אומר רמח"ל, זה בכוונה כתבו 42. כי זה כוח האדיר של בורא עולם, שבעזרתו יכול לשדד את כל המערכת. וזהו ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בסוד הייחוד ייחוד זה אחדות השם שיתגלה להמשיך כל העולם לרצונו זאת אומרת ברגע אחד אלוקים יכול לעשות שכל בני אדם עכשיו עושים מה שהוא רוצה קוראים לזה רובוטיקה וזה נעשה בכל שנה במדרגה שלה של ולכן עומדים את זה בראש השנה ואומרים אותו בברכה שלישית שהוא תפארת. יש עולמות עליונים. חסד, גבורה, תפארת. הברכה הראשונה אברהם זה מידת החסד. הברכה השנייה זה ברכה של גבורה. אתה גיבור לעולם השם. זה בחינה של עולם הגבורה. הברכה השלישית אתה קדוש זה תפארת. חסד, גבורה, תפארת. בסוד שורש ישראל הגובר על שורש אומות העולם. תפארת זה עמידה של יעקב, חסד זה אברהם, גבורה יצחק, תפארת יעקב. יעקב זה ישראל, ישראל זה כלל ישראל. <אז> לפי שזיכון העולם בסוד הייחוד הוא שישראל ישלטו וכל האומות משובדים תחתיהם. זה שאמרו רבותינו זה סוד לולב. מה נצח ישראל נצח? כי בכל שנה נזמן זה הבירור בראש השנה. ונעשה במדרגה שלה שישראל ישלטו ונמצא שהם נוצחים אלא שאינו מתגלה אלא לבסוף. אם כן סיכום הדברים. הסביר לנו כאן רמח"ל את ההתחלה, את הפתיחה של אותה ברכה שחוזרת בכל אחת מהתפילות. כל אחת מהתפילות בברכת התא הקדוש. ולמה דווקא ברכת התא הקדוש? הסביר רמח"ל כי זה תפארת. זה תפארת של כל העולם. שהעולם יהיה עולם מפואר. יפה, טוב, מצוחצח, ולא עולם מלוכלך בדם ודמעות, ברשע ופשע. זה שאנחנו מתפללים, דורי עולם. הלא בראת העולם אחר, אבל הבחירה של בני אדם הסיטה אותם לאן שהסיטה אותם, לצדדים, לשוליים ולכל הביצות האפורות. גלה כבוד מלכותך. והכבוד הזה יתגלה דרך עם ישראל. אז לכן התיקון הראשון בתוך עם ישראל, וכמה שאנחנו רבותיי, נחפוץ יותר כל אחד בלב שלנו, כל אחד בלב שלנו, לגילוי כבוד מלכותו, ככה זה באמת יהיה. וביער את זה הרמח"ל בקונטרס ארוך, בסוף מסילת ישרים, שנקרא דרך חץ החיים. על הפסוק תנו עוז לאלוקים. שהפסוק הזה אומר כביכול שאנחנו נותנים את הכוח לקדוש ברוך הוא. נו אז, מי שם דברים באריכות רבה. כן רבותיי, בתפילות <תפילות> שלנו כל אחד ואחד כפי שיפעיל כוונתו ועוצמת ליבו לאותה שאיפה עצומה, אותה שאיפה לטוב האמיתי, לטוב האלוקי, ליושר השלם. לאהבה ואחווה כמו שאומר חזון אחרית הימים לא יישא עוד גואל גול חרב ולא ילמדו עוד מלחמה ומלא הארץ דעה את השם כמה הם לחסים ככה אנחנו נותנים כוח כביכול לקדוש ברוך הוא ויהי רצון שהתפילות שלנו יתקבלו לפני כיסא הכבוד ונזכה כולנו כבר בראש השנה הקרב ובא לתקן עולם במלאכות שדי וכל הראשיה כולה כי ענן תעבור, לא, לא ראית, לא היה כלום, הכל ייעלם ואור חדש בציון יאיר.